אוקיי, אנחנו נדבר על המיימר לא יהיו יום עם תאים לישראל 15 ביוב טוב שין למד ה'. המיימר הזה זה המיימר הראשון שהרבי אמר בקשר ל-15 ביוב טוב שין למד ה'. היה פעם ראשונה שהרבי התוועד ב-15 ביוב כשזה היה בימי סחויל אחרי ה... הרב היה באויל, ואחרי זה הרב באופן פתאומי, הרב אסף הברינגן, ואז מאז הרב התחיל כל שנה להתוועד ב-15 ביוב. המיימר הזה, הרב הגיע שתי פעמים. והסדר, כפי שזה התגלה, זה היה שבטוב שממתס, יצא מוגג. אז הרב היה מגיע לפי לפי היומטב, היה יצא קונטרס כל יומטב. אז בטוב שממתס הרב הגיע את המיימר לא יומטב ישראל, כמו שהיה סדר אז בשנים האחרונות שרב יעל היה מכין את המיימר, מכין את זה, מאבד את זה, עובד את זה, עובד על זה ומכניס את זה לרב להגועה, וזה המיימר כפי שהוא בנוסח במלוקת מלוקת ג' אחרי ג' תמוז. מיד אחרי ג' תמוז, היה כמה שבועות אחרי ג' תמוז, התפיסו את הלויהויו מטעים לישראל בנוסח אחר שמצאו בחדר של הרבה. התברר שבלמד ה', בטוב של למד ה', כפי שדיברנו, בטוב של למד ה', הרבה באופן למיילו ולמיילו בדרך דו מצד הרבה, הרבי הגיע את המיימורים של בין המצורים, המיימר אח בגוירול, המיימר צים המשפטי פודה, אז הרבי הגיע את זה בדרך הסערוס עד אל אלה. אז לא ידעו שהרבי הגיע גם את המיימר ליום תאים לישראל, אז הכניסו את המיימר כפי שזה נאמר, והרבי הגיע את זה, אבל לפייל משום מה הרבי לא הוציא את זה. בדרך כלל הרבי היה מגיע, הרבי היה שולח את זה שיתפיסו, הרב לא הוציא את זה בפשטוס הטעם, כי הרב כנראה רצה עדיין לסיים כמה פרטים ונשאר ככה לסוף. דברים חדשים קרו, הרב כל הזמן רץ, כל הזמן היו דברים חדשים וזה נשאר במגירה, וככה זה נשאר עד אחרי ג' תמוז. אז בזכות זה המיימר הזה יש לזה שני הגויס, יש את הגוי כפי שזה נאמר ויש את הגויס כפי שזה נכתב. לא כפי שאני, איך כתוב שם, כשאני קורא לי נכתב. אז במלוקת החדשים, אז כבר נתפסו שני המיימורים. בתוך המלוקת יש את הנוסח כפי שזה יצא בממתס, ובאיסופס נמצא המיימר כפי שזה נתפס בטוב שינון ד' אחרי ג' תמוס, בחודש אחרי ג' תמוס. זוכר את ההתרגשות שהיה בשני הזמנים, גם בממתס, הייתי אז בחור, ואני זוכר שהמיימר היה מיימר עם חידושים מאוד גדולים. מסתכלים במיימר, יש שם העניינים, כאילו חידושים וחסידס, שזוכר שבשס מייס דיברו על זה הרבה, על הנפלויס של המיימר, שזה היה בממתס. ואחר כך, אחרי ג' תמוז, כל העולם היה שבור, כל העולם היה נשבור וניתקה מכל האלם ואסתר וכל מה שקורה. המיימר הזה זה היה כמו סוג של טל תחיו, היה התרגשות מאוד גדולה בכל מקום, שאחרי ג' תמוז מגיע המיימר שהרבי הגיע, וגם הטכני של המיימר שמסביר את העניין של יריד לצורך עלייה, זה היה ממש עניין לדיימה, נתן הרבה חיזוק, התוועדו על זה, היה 15 באוב נ' ד' כמדומני זה היה, אז אם אני לא טועה. שנה אחרי. נראה לי שזה היה בנ' ד' עצמו. אם אני לא טועה, זה היה בנון ד' עצמו. כן. כן, זה היה מיד אחרי קופונים. נראה לי שיצא זה יצא לקובת 15 באוב, או לפני זה אפילו. קיצור, יצא חודש אחרי. איך שיהיה, אז בעצם, כשמסתכלים על המיימורים, זה מיימורים מאוד שונים. זאת אומרת, למרות שהם דומים. זה אותו מיימר, כן? אבל העניין של... סליחה,
כן, שם וזוכר ודיבור רחב, ממש. פרשת השבוע תקי. זה ממש מאוד, כל המהלך, כל הביור, אז במיימר כפי שזה נאמר, זה כפי שזה נאמר, בנוסח אחד. שם יש אולי קצת אותיות יותר של הווידה, אפשר לראות. במיימר כפי שזה נכתב, יש יותר את העומק ואת ההסבורה ואת ה... זה לא מיימר קל, והמיימר הזה בעצם היינו צריכים ללמוד בפנים, אם היה זמן, אבל לכל הפוכס לעשות סיכום ולסכם את הנקודה של המיימר כדי להבין מה כאן המשך העניונים, מה הרבה בדיוק מחדש פה במיימר. אז קודם כל מתחיל עם המיימר חזל, לא יהיו יום יותר לשרוק 15 בוב כי עם הכיפורים. הוא שואל כמה שאלות, כן? שאלה הראשונה זה מה גדל הילו של 15 בוב. נכון שהגימור אומרת על זה כל מיני טיימים, אבל עם כל הטיימים עדיין זה לא אומר שזה צריך להיות היום טבע הכי גדול. כאילו, מה פתאום שזה הכי גדול? שנית, משמע שיותר גדול אפילו מסוקס ופסח, כאילו, ימים טעימים של התרא. עד כדי כך, 15 באוב יהיה יותר גדול מימים טעימים של התרא, שלוש רגולים. גם כן, מה הקשר עם זה ועם הכיפורים? היום טעימים של 15 באוב הוא ועם הכיפורים, כאילו שמכניסים את שתי הימים בחבילה אחת. מה הקשר לשני הימים? בפרט שזה נמצא בסיום מסכת טייניס, מה פתאום בדיוק במסכת טייניס, שזה מסכת שמדבר אל עניון איש בשלילה, דווקא שם מביאים את היום עם תל ישראל 15 באוב, העניין הכי נעלה. אז בעצם כל השאלות מוליכות לאותו כיוון, כמו שהרבא מביא עם המיימר של הרב נשמוסיין. שבכלול הוא כל המיימורים של 15 באוב, מיוסדים על מיימר אחד של הרב רשב, בספר הממורים אתר. בשנס אתר יצא 15 באוב בשבס, ואז הרב רשב אמר מיימר נחמו נחמו עמי. במיימר הזה גם כן יש הנוכה וגם כסב יד, מעניין שיש לזה שתי נוסחות, תסתכלו בספר הממורים. והיום יום סתם להויר שהיום יום של 15 באוב זה הרשימה שהרב רשב כתב לעצמו מהמיימר, רשימה קצרה, ומזה הרבי הוציא כמה שורות, שזה המיימר, כל היום יום זה בעצם היסוד של כל המיימר הזה, שפה בעתר יש את המיימר הנוכה ברחובה, וזה בעצם קיצור של כל המיימר, זה היום יום של תזבול מנחם אוב. וכל המיימורים של הרבי, של 15 באוב, שיש מתוף של המדי ואילו, כל שנה כמעט יש מיימר, אז ביורים על המיימר הזה, בעצם זה הבסיס, זה ממנו יוסד, ממנו פינו כל הביורים על 15 ביום. אז מה כותב הרב רשב? הוא מביא מהיצ חיים. היצ חיים אומר שישנם שישה טעמים בגימורה. הגימורה מספרת שישה דברים שקרו. הוא אומר שיש את הטעם השביעי, שזה העניין של המלכוס. קיים מסיע רב השלומוסה. שהטעם הפנימי, למה 15 ביום, זה היום טבע הכי גדול של היום טבע ישראל 15 ביום, כי ב-15 באוב זה העניין של קיים מסיע רבי השלומוסה. וקיים מסיע רבי השלומוסה, את הלבון נמצא בשלימו, זה הפנימיות של כל הטיימים. זאת אומרת, כל השישה טעמים שיש בגימור זה תיצור. אחר זה קשור עם המספר גם כן. זאת אומרת, מלכוס זה הספירה השביעית. והעניין של הלבון זה הולך על ספירה סמלכוס. זה הטעם השביעי, אבל זה הטעם העיקרי, כי בעצם זה הבסיס לכל הטיימים. כיוון ש-15 באוב קיים מסיע רבי השלומוסה, שלימוס הלבונה, ולכן זה הסיבה לכל הטיימים. אבל כאן נשאל את השאלה, קיים מסיע רבי השלומוסה זה לא רק ב-15 באוב, זה יש בכל 15. בפרט פסח וסוכס, שהם גם כן ב-15. ואף על פי כן אומרים ש-15 באוב יותר נעלה, מה ביור בזה? אז זה הרבי מסביר, שזה דרגות שונות, השלימוס הלבונה זה הכל המיילה של הלבונה, ושלימוס הלבונה זה כשהשלימוס מגיע על ידי מיות. זה כל המיילה של הלבונה לגבי השמש. השמש תמיד אותו דבר. אין בזה שינויים. בלבונה יש בזה עליאס וירידס. והמיילה של המילוי הלבונה זה שזה דווקא מצד הירידה מגיע עליה יותר גבוהה. וזה הכלל בעליאס וירידס. שכל מה שהירידה יותר גדולה, אז העלייה יותר גדולה גם כן. ובמילא השלושה עניינים של תזבוב, זה שלוש אופנים בעלייס. יש תזבוב רגיל,
כל התזבור של השנה, ושלימוס הלבון על דרך הרוגל. יש תזבור של פסח ושבועס, שזה יותר גבוה, זה יום טב, כי זה גם כמגיע אחרי ירידה מסוימת. פסח זה הירידה של יציאת מצרים, וכל העניין של גולוס מצרים. אבל זה לא, זה לא ירידה כל כך גדולה. למה? זה הרבה מסביר. מכיוון שבפסח היה כקוטן שנולד. זה לא ווד של עלייה וירידה. פסח זה כמו מציאות חדשה. זה היה כמו קוטן שנולד, דוד עשה צדיקים. אז זה לא המיתיס העניין של עלייה וירידה. סוכה זה כן מגיע מהעניין של עלייה וירידה, כי סוכה זה מגיע מיום הכיפורים. הגילוי של סוכה זה השמחה מהמחילה של יום הכיפורים, זה כבר קשור מעביד עשה תשובה. אבל אף על פי כן זה גם כן לא אמיתי זה העניין של עלי וירידה, כי שם העלי הזה ביום כיפורים. סוכה זה רק הגילוי, שם זה לא העלי עצמה. בהמשך המים גם כן אנחנו נראה שגם הירידה היא לא כל כך גדולה, כי גם הירידה של יום הכיפורים זה חלק מהתרק, זה נראה בהמשך המים, שהרבי יסביר למה תשבוב יותר גבוה מיום הכיפורים, זה נראה בהמשך. אבל עיקר העניין של עלייה וירידה זה תשבו וחמישה עשר באול, ששם הירידה הייתה ירידה בתכליס, יוד או פלואים, הירידה של תשבו באול זה הירידה של איכו, כמו שהרב מביא באורץ, שזה הלשון של איכו, איכו זה מלושם פלא, כן? זאת אומרת שזה, אומר את זה באיזה מקום במים פה אולי, בסוף המים, לא זוכר, שזה הירידה הכי גדולה ש... אין לזה שום הבנה בשכל איך יכול להיות כזה ירידה, ולכן גם כן העלייה של תזבוב באוב זה עלייה שבין הריח, ולכן זה המיתוס העניין של יום טב, שלכן אומרים שלא יהיה יום טב ישראל כחמישה עשר באוב, כן? אז זה כלולוס נקודס הביום. אז עכשיו סתם נזכור את זה, כי זה יהיה נגיע להמשך המיימר, שיוצא שישנם שלושה סוגים של שלימוס. שלימוס של תזבוב רגיל, שלימוס של תזבוב של יום טב, של פסח וסוכס, ויש שלימוס של חמישה עשר ביוב, שזה השלימוס הכי גבוה, שזה הרבי יסביר עכשיו במים. וזה הרבי מתחיל עם שאלות, חיירה, איך יכול להיות שדבר שלא כתוב בתירה, דבר שזה רק מינג וכולי, זה יהיה יותר גבוה גם מפסח וגם משבועס, וגם כן, עוד דיוק הרבי מוסיף פה בסעיף בי, זה של חיירה מלושן המשנה, שמקדים 15 באוב לפני יום הכיפורים, משמע שזה עוד יותר גבוה. למה? ככה הרבי אומר, אבל ככה, מצוון שהכותב לא יום 15 באוב, אחרי זה מביא יום הכיפורים, משמע ש15 באוב יש לזה מיילה גם לגבי יום הכיפורים. זה כתוב במיימר. הקופונים, עד כאן זה הכל... עם נקודות שצריכים להבין. וכאן הרבה מתחיל עם ביום. הביום מיוסד על פוסוק בקוילס. פוסוק הזה זה פוסוק שמובע הרבה בחסידס, שהרבה מיימורים של רבי סניו נשיאינו על, על, על הפוסוק הזה, וגם כן במיימורים של הרבה, וגם במיימורים המוגויים, במלוקת יש כמה מיימורים על הפוסוק הזה. הפוסוק הוא פוסוק בקוילס שאומר, ישרוין ארץ בקויל היא מלך לסוד הנבד. זה פסוק בקוילת שאומר, התרגום הפשוט זה ישרוין ארץ בקויל היא. הארץ, האדמה, יש לה את הדברים הכי חשובים בקויל. האדמה שאנחנו מזלזלים בה, הדבר הכי נמוך, הדוימם, האפר, אבל האמת היא כמו שכמובן מפורשים רשי, שישרוין ארץ בקויל היא. האדמה יש לה את הדברים הכי נעלים, הכי חשובים, כמו שכתוב ביום יום, שהאוצרות הכי גדולים נמצאים באדמה. כן, הכל מגיע מהאדמה. כל הצמיחות וכל הדברים וכל כל המינרלים, הכל בעצם באדמה זה המקור לכל העניינים. ישרין ארץ בקוילי. מלך לסוד הנבד, גם כמה הפירוש הפשוט, שאפילו המלך, כאילו הבן אדם הכי חשוב, הכי זה... גם הוא לסוד הנבד, גם הוא צריך את הסוד. גם הוא לא מסתדר בלי סוד, גם הוא צריך את הלחם שלו ואוכל, הוא צריך את הסוד. זה התרגום הפשוט של הפסוק. אבל בזויה הוא מפרש את זה באופן יותר נעלה. שמה? שישרוין ארץ, יש פה בפסוק הזה שני חלקים. הפסוק מדבר על ארץ ומדבר על סוד. שבעצם זה שני דברים.
ארץ זה כלולוס העולם, נקרא בשם ארץ. ארץ. וסוד הולך על גן עדן. זה שני דרגות שיש בכל העולמות. כל העולמות יש, בעשייה, ביצירה, בבריאה, בצילוס, בכל העולמות ישנם, יש את הארץ, שזה העולם, ויש את הסוד, כמו שבגשמי יש. מה זה סוד? סוד זה מובחר שבארץ. יש את כל הכדור הארץ, העולם, מלא עם כל מיני דברים, ויש את השדה. שדה זה מוקם רוי, לזריה, לצמיחה, זה המובחר שבאדמה. על דר זה גם כן בכלולוס העולם, הגן עדן נקרא סודה. כתוב, כן, סודה אשר בערך הווי, היה נחיו בגן עדן לעובדו לשומרו, וכתוב בנגיע ליינקב, כשהוא נכנס ליצחוק, ונכנסים הוי, אבי גן עדן, הסודה אשר בערך הווי, זה גן עדן נקרא בשם סודה. אז יוצא שבעצם כלולוס הבריאה, אילומס, בריאה הצירה עשייה, נקראים בשם ארץ. הגן עדן שבכל עולם, שזה הפנימיות של העולם, המוקם המובחר שלו, זה נקרא סודה. בשורשי, שני הדברים האלה, כמו שהרב אומר, יש לזה שורש בספירס המלכוס. מלכוס הרי הוא המקור לכל הנברואים, כן? אז בספירס המלכוס ישנם שני דרגות. יש מה שמלכוס נקרא בשם ארץ, ויש מה שמלכוס נקרא בשם סודה. חיצי ניס המלכוס, פנימי סמלכוס. חיצי ניס המלכוס נקרא בשם ארץ. בחסידות תמיד, כן? שמיים וארץ, זהו מלכוס. ארץ הולך על מלכוס. מלכוס גופה חיצי ניס המלכוס. פנימי סמלכוס בשם סודה. מה ההבדל בחיצי ניס המלכוס ופנימי סמלכוס? אז הרב מסביר. חיצי ניס המלכוס זה הדיבור. ספירה סמלכוס זה הספירה שמשם מגיע כל איסאוויס אילומס. איך האילומס מגיעים מהמלכוס? מהדיבור של המלכוס. הדיבור הוא לאזולס. דיבור חיצייני. כל עניין הדיבור זה ACS, ו-ACS שבאים לאזולס, שנפרד מהנפש, ומתלבש בשני, ולכן מהעניין של הדיבור מתהווה אילומס, נברואים, נברואים שמבחינס יש, שזה כלולוס הבריאה, בריאה צירה עשייה, שזה העולם, המציאות. זה חיצייני סמלכוס, הדיבור של המלכוס. אבל פנימיוס המלכוס, מבחינת סודה. למה, מה מיילה של פנימיוס המלכוס? אז הרב אומר שהמיילה של פנימיוס המלכוס הוא שהוא מקבל מהיסוד. זה ההבדל בחיצי ניס המלכוס, פנימיוס המלכוס. חיצי ניס המלכוס זה העניין שבמלכוס שהוא דיבור, זולס. הפנימיוס המלכוס זה העניין שבמלכוס שקשור עם המידס. כמו בגשמיוס. כשבן אדם מדבר, אז ישנם שני צדדים. יש את עצם הדיבור שזה היציאה אל הזולס, וגם כיח הדיבור כל עניין זה בשביל הזולס, אז זה חלק של הנפרד, הנפרד הזולס זה מה שלגמרי יוצא, זה לא מבטא את המהות של האדם, דיבור, זה זולס חיצייני לגמרי, יש אבל מה אני מדבר, התוכן, כן? מה מלובש בדיבור, אז מה מלובש בדיבור, והדיבור מלובש צריך לומידס, הדיבור הוא כלי שבו מתגלה הנפש, אז כשאתה מסתכל על הפנימיות של המלכוס, איך שהמלכוס מקבל מהיסד, מקבל מהמידס, אז זה לגמרי, עניין אחר לגמרי. כמו בנפש, זה מה שהרבה מסביר פה, שהאודום, הלשון במיימר, שהאודום, תראו, מדייק פה עם דגש, שהאודום מסעיר ומספועל. זאת אומרת, בחיירה, הרבה רוצה להסביר פה ועוד חשוב, השאלה ידועה, על חיירה, מה אתה עושה? מידס, יותר גבוה, מידס זה גם זה לזולס. זאת אומרת שמלכוס זה לאזולז, ומידס זה לא לאזולז. גם המידס, מה זה עניין של חסד? גבורה, כל המידס זה רק שייך, אם יש זולז. אם אין זולז, אין מידס. כמו שכמובן תמיד במיימורים, שאברהם אבינו לא היה לו אורחים, הוא הצטער כי הוא צריך זולז. אם אין לך למי להשפיע. אז הרב אומר פה מילה אחת, שזה מסביר את ההבדל. נכון שגם מידס צריך זולז, אבל הועודו מסעיר או מספועל. זה עניין בו. מלכוס... כל עניון זה רק מצד הזולס. המלך מצד עצמו לא מתעורר להיות מלך. אין מלך בלו ים. אם אין עם, לא יהיה מלך. העם צריך לעורר אותו. הוא מצידו לא רוצה להיות מלך. כי זה ירידה. מה פתאום שאני רוצה להיות מלך? אז העם מעורר את זה. זה מגיע לגמרי מצד הזולס. ועל דרך זה דיבור. אני, בשבילי, משמע אני צריך לדבר. לא בא לי לדבר בכלל. דיבור זה חיסורן, זה ירידה, זה... אדם מעדיף לחשוב, להתבונן, להתעמק, לדבר. כשיש זולס, אז הזולס מביא לי את הרצון לדבר. מגיע לגמרי מצד החוץ. מה שאין כמידס, נכון שבפויל מידס צריך זולס. אבל איסאירוס המידס זה לא מצד הזולס. איסאירוס המידס זה מצד האדם. כי מידס זה שלימוס הנפש. אני בעל חסד. אני בנם טוב, אני רוצה, אז אני רוצה לעשות טוב.
אם יש אחד או אין אחד, עד הרב. מזה שאברום אבינו הצטער שהם הולכים כשום גוף הרעיה, שמיד איזה מיילס האודום, שלימוס האודום. לכן זה שלא היה אורחים כאב לו, כי הוא צריך לעשות חסד, הוא חייב, זאת אומרת, הוא מרגיש את זה בשביל השלמות שלו, נגיע להיות בעל חסד, זה עניין בו. ממילא יוצא שההבדל במידת ומלכו זה הבדל מאוד גדול. דיבו זה לאזולס לגמרי מובדל, מלכו זה הנפש, זה אדם. מה זה אומר למיילו? זה ההבדל בפנימיס המלכו, חיצייניס המלכו. חיצייניס המלכו זה מוקר הדיבו, לכן מזה נעשה איסאוויס הנברו, אם יש זולס. נהיה מציאות של עולם שהוא כביוכל בהגושו עושה יש, מה שאין כן מצד המידס נהיה גן עדן. זה מה שאומרים, שהגן עדן זה סוד, פנימיס המלכוס, שבגן עדן מרגיל הליכוס. שם נרגש, העיר הליקי. אז זה הבדל הראשון בין בחינס ארץ לבחינס סוד. אז עלינו לא מסבירים את הפוסק, קודם כל נראה איך מפרשים את הפוסק. אבל הרב מוסיף שיש עוד עניין. יש עוד מעלה בגן עדן. לגבי קלולוס הבריאה, לא רק מצד ההבדל בין מידס ומלכוס, אלא מצד מיילס המויכים. בגן עדן לא רק מאיר מידס, בגן עדן מאיר גם חינס המויכים. רבי מביא, זה הכל מיוסד, כמו שאמרנו, למיימר של אתו, שם מוסבר בריחוס, שאומרים קויל. ישרוין ארץ בקויל. המילה קויל הולך הרי על ספירס היסויד, נכון? כידוע, אומרים את זה בתפילה כל יום, לכו השם הגדולו והגבורו והתפרס, הנצר והרועיד, כי חויל בשמיים ובאורץ. ספירס היסויד נקרא בשם קויל. למה? יש כמה ביורים. אחד הביורים היא, כי קויל זה מלא שנזכר ללו, זה חיבור. כי יסויד הוא הספירה שמחבר, הוא הגשר, הוא הסקשרוס, מי המשפיע על המקבל. ולכן פנים יש המלכוס מקבל מיסויד. זה בחינס קויל יסויד. אבל יש עוד עניין. קויל בגימטריה 50. 50 זה הולך על ה-50 שערי בינה. זאת אומרת שבספירס היסויד, שם מתגלה הבינה, שערי בינה. כן? כתוב בחסידס, כן? היכול, היכול זה היכול. זה מלכוס שמקבל מיסויד, הקופונים. אז בספירס המלכוס, אנחנו אומרים, בפנימיס המלכוס, בגן עדן, לא רק מידס מאיר שם. מאיר שם גם כן המכן. ועל פי זה הרב אומר, זה הפשט ישרוין ארץ, בקויל היא מלך לסוד הנבד. מה הפוסוק בא להגיד? יש את הארץ מצד עצמו, שזה העולם כפי שזה קשור עם הישורש שלו, שזה חיצייניס המלכוס. ואז יש הבדל. העולם מקבל מחיצייניס המלכוס דיבור, אז זה עולם שהוא יש. הגן עדן הוא מקבל מפנימיס המלכוס, אז הוא יותר נעלה, כי הוא מקבל מהמידס, וכמו שאמרנו, מידס זה יותר גבוה, במידס נרגש האלוהיקוס, לכן בגן עדן יש ביטול, יש אליקוס, יש גיל אליקוס, יבא שכינה, מה שאין כן בעולם, לא מאיר זה יש. אבל כשמאיר העניין של הבינה, המכין, זה פועל ישראל. זה לא, זאת אומרת, כשמתגלה המכין בהיסויד, אז על ידי זה נעשה ישראל. ומהו הישראל? אז הרבה מהישראל הוא, שאז הגילוי הוא לא רק בגן עדן, אז זה מתגלה גם בכל העולם. זאת אומרת, יש פה שתי פרטים, שמים לב כבר לשון פה במים, קשה להבין, אבל יש פה שתי נקודות. דבר אחד אנחנו מדברים, כן, עוד פעם, יש את המציאות של העולם, איך שזה מגיע מצד המלכוס, שזה זולס, שזה עולם שהוא בחינס יש. אחרי זה יש את הגילוי של יסוד, שיסוד זה מידס, אז זה ביטל זה כבר גילוי יותר גבוה, שזה הגילוי של גן עדן. אבל אז עדיין זה רק בגן עדן, זה לא מתגלה למטה בעולם. אבל כשהתגלה המכין בגן עדן, הבחינה של המכין, הבינה, אז הגילוי הוא גם בחיצי ניסה מלכוס. מה הסברה? לא כתוב פה במיימר. יש מיימר אחר של הרב, אמרתי לכם, המיימר, הסוגיה הזאת נמצא בכמה מיימורים. כל הסוגיה הזאת של ישראל ארץ בקוילי, אז יש במלוקת, כל הפחות, לא יודע, נראה לי, זה 4 מיימורים שמדברים על הפוסוק הזה. אחד מהם זה גם המיימר של אלול, אני לדוידי חובוב, נכון? המשכילים צריכים לזכור. אני לדוידי חובוב, שם יש גם כן ביור על הישראל ארץ בקוילי. יש
ואיך היסור או תופשין למד, שם הרי ממש, זה ממש אותו ביור כמו פה, יותר עמק, יותר אבסבורת, זה חייסור או תופשין למד, הרי בחילק את המים בשעתו, לאנושים, נושים מטף, הכל גם מסעד על אותו פוסק. ויש עוד, יש עוד, עוד, עוד במלוקי נראה לי, יש עוד, עוד אחד או שניים. הקופונים, הניקוד היא שזה עבוד פה, מה הסברה? מה ההבדל אם המלכוס מקבל מיסוי, מידס, או מהמייכים? אז הרב אומר הבדל כזה. מידס, אמרנו, נכון, אמרנו שיש מיילה במידס על, על מלכוס, כן? מידס על דיבור. מלכוס זה לגמרי לזולז, מידס זה שהאדם מתעורר, זה עניין בי. אבל סוף כל סוף, כמו שאמרנו, גם מידס שייך לזולז, כן? זה עניין אומר. מידס זה בשביל לזולז. ולכן, כשהמידס יורדים אל הדיבור, פשטוס בן אדם, כן? כשאתה מדבר עניין של מידס, אז יש ירידה, זה לא באותו אופן. כשאדם מרגיש אהבה בנפש, אז ההרגשה היא הרבה יותר עדינה, הרבה יותר, יותר רוחנית. לא... כשאתה מדבר את זה, אז אתה מגשם את זה, יורד. אז יש פה איזו ירידה מהמדרגה, זה, לא, זה משתנה, זה כבר לא באותו אופן. מה שאין כן, המויכים, המיילה של מויכין לגבי מידס, שמויכין זה לא שייך לזולז. מויכין זה לעצמי. מידס זה לזולז. זה איך שהאדם מחפש, אבל זה לזולז. סוף כל סוף מידס עניין זה לזולז. מויכין הוא מובדל מזולז. להפך, במויכין הזולז מפריע. מויכין הבן אדם נמצא עם עצמו. שם אין התייחסות ל... זה בן אדם נמצא עצמו, הוא רוצה להבין כמו שהוא. ולכן כשמאיר המייכין והמידס, שמאיר העיר של המייכין, מכיוון שמייכין הוא לא שייך לזולז, הוא בעצם מובדל, אז כשהוא מתגלה, אז הוא מתגלה בלי שינויים. זה ההבדל. לכן הוא אומר פה שישראל נרץ בקוילי, שעל ידי שבגן עדן מאיר בחינס המייכין, על ידי זה נעשה שלימוס, שהוא לא רק בגן עדן, אלא מתגלה גם לא רק בפנימיס המלכוס, אלא גם בחיציינס המלכוס. זה עבוד. כשבן אדם מדבר, אז קודם כל, דיבור מצד עצמו הוא יש. כשאתה מדבר דברי יהוה, אז נהיה יותר גבוה. נהיה פה משהו מהנפש, משהו יותר רוחני. אבל עדיין זה זולס. זה, לא, זה, זה משתנה, זה לא בתוך. יש הבדל איך שזה, כמו שאמרנו, בנפש או שזה בדיוק. אבל כשזה, כשהמייכין מאירים פה, כשיש גילוי המייכין והמידס, ואז במלכוס, אז הגילוי הוא למטה כמי למעלה. אז הוא מאיר בחיצייניס המלכוס, זאת אומרת, בדיבור הוא מתגלה כמישהו. תגיד, אצל בן אדם, זאת אומרת, כשבן אדם במדרגה שמאיר אצלו המייכין, מדברים מייכין לא סתם אסכולה, מדברים מייכין, הכוונה, עיר המייכין, זאת אומרת, כשמאיר העניינים כפי שהם במייכין לגדלוס, כן? כמו שחסידס מדברים, כשמאיר עיר השכל כפי שצריך להיות, אז אין כל כך צמצומים. גם בהדיבור נרגש הביטול כפי שזה בהמייכן. אז במילא זה עבוד של איסון ארץ בקוילי. ואחרי כל זה אומר הפוסוק מלך לסודה נבד. מה אומר מלך לסודה נבד? אז איך מסביר את זה המיימר על פי הזויה? מלך זה כסר. עכשיו זה, דיברנו דיבור, מידס, מייכן. עכשיו אומר מלך, מלך זה הכסר. יש גילוי יותר גבוה. כל הגילויים שדיברנו עד עכשיו זה סדר השתלשלות. יש אבל גילוי של כסר, מלך, מלך זה הכסר העליין, הבלי גבול, לסוד הנבד, כאשר יש את הנבד, מה זה נבד? נבד הוא מסביר שמאבדים את הגן עדן עם עין, ששמים בזה עבד תירו מצווה, ויניחיו לגן עדן, לא עובדו לשומרו. זה היה הפלן של הקדוש ברוך הוא בתחלת הבריאה. הקדוש ברוך הוא הכניס את אדם הראשון לגן עדן, כדי שאדם הראשון יוסיף על הגן עדן אשר מצד עצמו. בגן עדן מצד עצמו יש את הגילויים שדיברנו קודם. גילויים של יסוד, ויסוד מקבל מבינה. כל זה יכול להיות עדיין. אבל על ידי עבד, נבד, על ידי זה נהיה הגילוי של הכסר, מלך, לסודק. אז שם זה הפירוש, זה לא כמו הפירוש הפשוט של הפוסק, שהמלך נאבד לשדה, אלא הפשט הוא לא. מלך לשדה, מתי המלך מתגלה בשדה? כאשר הוא נאבד. כשהשדה נאבד, עם עין, מאבדים את השדה,
זה על הוידה של תירו מיצס לעובדו לשומרו, על ידי זה נהיה טייס וסייב בגן עדן, המשוך עשה כסר. ואז אומר הרב הרשב, אז אומרים קיים מסיע הרב השלמוס. המיתיס העניין של קיים מסיע הרב השלמוס, זה כאשר יש את הוידה של תירו מיצס. וכאן מגיע הרב ושואל, שאלה מאוד פשוטה, אני לא מבין מה ההבדל בין הגילוי של בחינס המכין לגילוי של בחינס הכסר. למה אתה אומר שדווקא כשמגיע גילוי הכסר על ידי הוידה של תירו מיצווס, אז קיים מסיע הרבה שלמוס, הרי לכי יראה, גם מצד המכין אמרנו שזה סיע הרבה שלמוס. מה אמרנו לפני זה? כשיש גילוי הרבה מכין, הגילוי גם מחיצי ניוס. אז אם ככה גם מצד המכין, אז יש... הגילוי הוא לא רק בפנים סמלכוס, גם בחיצי סמלכוס. ואף על פי כן אומרים, לא, זה עדיין לא קיים מסיע הרבה שלמוס. מתי זה קיים מסיע הרבה שלמוס? דווקא כשמתגלה הכסר. מה נפקא מינה? זה שאלה שהרבה שואל במים. מה נקוד הסביר? נקוד הסביר שהרבה מסביר, זה שיש שני אופנים איך למלות את החיסור. יש אופן של מילוי החיסור, בפייל הוא מקבל את הכל, אבל עדיין שייך שיהיה בזה חיסור. בפייל הוא מקבל, בפייל הוא ממלא, הוא מלא, אבל הוא רק מקבל. רק מקבל. אז עכשיו בפייל יש לו, אבל זה לא נהיה שלו לגמרי. העניין של מילוי החיסור בשלימוס, קיים יסיע רבה שלמוס, זה שיהיה מילוי באופן ש... שאי אפשר שיהיה בזה חיסור. זה הגילוי האמיתי של קיים מסיע רבה שלמוס. שהגילוי הוא באופן שאי אפשר שיהיה בזה חיסור. גילוי בשלימוס. על דרך מה שהגימורה אומרת בנגיע לשירוס. כן? זוכרים כל הגימורה, דיברנו כמה פעמים על זה. יש צדוקה שאתה נותן די מחסוי רוי. יש צדוקה שיחסה לוי, אבל אי אתה מחויב לאוש רוי. מה זה השירוס? הרי נותן לו הכל. די מחסר, ולא רק די מחסר, אלא גם יחסר לו סוס לרכב ועבד לא רוצה. מקבל כל מה שהיה חסר, גם מה שדרכי בכך. הכל, ואף על פי כן זה לא השירוס. למה? כי הכל זה בדרך מקבל. זה לא שלי, זה לא נהיה אמיתי שלי. זה בלושן המיימר, שייך בחיסור. ופייל עכשיו יש לו. אבל זה לא יתעצם איתו, זה לא נהיה משהו לגמרי. שלימוס או אמיתיס, השלמוס, גדר השלימוס זה גדר השירוס. שמה? שאז העניין הוא באופן שאי אפשר שיהיה בחיסור. מה זה אומר בנגיע לאילומס? זאת אומרת שהגילוי הליכוס שרוצים לפעול, ההסגלוס של הקודש ברוך הוא בעולם, לא רק בגן עדן, אלא שיתגלה גם בעולם, לא רק מצד שהאיר הוא אור גבוה. כשהגילוי הוא מצד המכין, אז אבותו מכיוון שהמכין הוא לעצמי, ולכן אז הוא מתגלה גם למטה, מתגלה גם, אבל זה מצד מיילס המכין. אבל הדיבור הוא רק מקבל. ברגע שהמכין הולך, לא נשאר כלום, הדיבור נשאר אלם ואסתר. זה רק אבל כדי שזה יתגלה בו באופן פנימי, באופן שלו שייך, על דרך שאומרים גאולה שאין אחרי אוגולוס, גאולה שלימו, גאולה ניצחיס, זה הגילוי כשזה מגיע על ידי כסר, וזה הפשט מלך לסוד הנבד, שעל ידי הוידה של תירו מצווס, פועלים שם שוח הסיר אינסוף בכסר, באילומס, יהיה באופן שלא יהיה שייך בזה אלם ואסתר, כששייך בזה חיסון. אז זה הנקודה הראשונה, שהרבא מסביר במיימר. זה עד סעיף ד' ועד בכלל. כן? זה כלולוס הביור של העניין. מה עכשיו? אז הרב מגיע ומוסיף, דיברנו על גן עדן. אנחנו רוצים להסביר את כל זה בקשר לגולוס וגאולה. המיימר הוא מיימר של 15 ביוק. אז רוצים להסביר את כל הדרגות האלה שדיברנו, איך זה מתבטא בעניין של גולוס וגאולה. אז הרב מביא המיימר שבמפורשים מפרשים סודה גם כן על ביס המקדוש. ידוע, כן, שיש במדרושים על היין כבובינו, שנכנסים סודה שברך הוויה, ריח בני כריח הסודה,
אשר ברך הוויה, אז המדרש אחד אומר שזה הולך על הגן עדן. מדרש אחר אומר שזה הולך על הביס המקדוש. כן, שהוא ראה את הביס המקדוש בבניון, בחובון, ואיתם ויחזו ואיתם, כתוב במדרושים. אז יוצא שסוד זה גם הולך על הביס המקדוש. אז כל מה שדיברנו בנגיע לגן עדן, אז אפשר להגיד גם בנגיע לביס המקדוש. בנגיע לביס המקדוש, גם כן כתוב אותו דבר. אז זויר אומר, למה שלמה המלך בנה את הביס המקדוש? כי הוא היה בדויר התזבוב. קיים יסי הרבה שלמוסה. שלמה המלך היה 15 דורות מאברום אבינו. דוד בגימטרי י"ד. ולכן דוד התחיל לבנות. אז התחילה שלמה, אבל שלמה לגמרי היה אצל שלמה. קיים יסי הרבה שלמוסה. ולכן בימי שלמה היה בניין ביס המקדוש. זאת אומרת שהביס המקדוש גם כן קשור עם הבחינה הזאת של קיים יסי הרבה שלמוסה, הבחינה של השירוס. לכן אצל שלמה היה כל העניין של השירוס. כי אז היה גיל הליכוז בתכלס השלימוס ופירס המלכות. אבל, כמו שאמרנו קודם, שיש דרגות. אז גם פה אומרים אותו דבר. יש כמה דרגות בעניין של קיים יסי הרבה שלמוסה. כמו שאמרנו, יש גן עדן מצד עצמי, ויש גן עדן כשמאיר בחינת המלכים, ויש כשמאיר בכסר על ידי הוויה. גם בביס המקדוש יש בכללות את שתי הדרגות האלה. יש את הביס המקדוש מצד עצמי, שזה קיים יסי הרבה שלמוסה. ברגע שנבנה ביס המקדוש, היה גיל הליכוז בביס המקדוש, וזה כמו הגן עדן מצד עצמי. יש אבל את הוויה בביס המקדוש. הוויה זה הקורבנות. אז ודאי שכשיהודים הקריבו קורבנות בביס המקדוש, הם פעלו, היסוף, על הגילוי של ביס המקדוש מצד עצמי. כן? יש את הבוס אלגני אחרי סיכה לו, שהקדוש ברוך הוא הגיע לביס המקדוש מצד... הגילוי שהיה בסמיק מצד במיילו, אבל יש את הוויה, וזה מה שהפסוק אומר, ישרוין ארץ בקוילי, מלך לסוד הנבד. יש את הישרוין של הביסמיקדוש מצד הביסמיקדוש. שלמה המלך, חיים יסי הרבה שלמוסה, אז נהיה תס וסר בעולם מצד עצם עניין ביסמיקדוש. אבל על ידי הוויה שהקורבנות נעשה תס וסר הרבה יותר. מה התס? מה החילוק? מה הנפקי מיניה? אז הרב אומר פה באות נפלא. כמו שאמרנו בנגיע לגן עדן, שאיפה רואים את ההבדל? ההבדל רואים האם זה נמשך גם בעולם, וזה נהיה חלק מהעולם או לא. אותו דבר. הגילוי של ביס המקדוש מצד עצמי, זה נפסק אחרי החום. בזמן הביס המקדוש היה ביס המקדוש, ושם היה גיל ליכוז, כשן שבו לרקר בו לרויס, הכל הדברים נפלאים, אבל זה היה רק בזמן הבית. מחוץ לזמן הבית, בזמן הגולוס, אז אין. גולינו מארצנו, נשרחקנו מעל אדמוסנו. זה מצד העניין של ביס המקדוש מצד עצמי. אבל הוויה הקורבנות שהיה בביס המקדוש, והמשוכר שנעשה על ידי הוויה הקורבנות, הרי זה המשיך את הבחינה של הקסר, של האינסוף, שזה עיר בלי גבול, שלא שייך בזה הפסק. אז הגילוי של הוויה הקורבנות נמצא גם עכשיו. גם בזמן הגולוס יש בעולם... את הגיל הליכוז שבני ישראל פועלים על ידי אבי דסה קורבנות. איך אנחנו לא רואים את זה? אתה מסתכל בעולם, אתה רואה גולוס, אתה לא רואה את הגילוי הזה. אז הרב אומר, זה החיסון זה רק מצד המקבלים. אבל מצד העולם, מצד הירידה של זמן הגולוס, האור לא נרגש בעולם. אבל מצד האור, הוא נמשך גם עכשיו, גם בזמן הגולוס. זה וואות מאוד עמוק, צריכים להבין את זה, אבל זה וואות יסודי. זאת אומרת שיש גילויים מצד עיר אינסוף, כמו שמדברים בחסידות בנגיע לסבב כל העלמין. עיר הסבב כל העלמין מראה לה הגבולס. ועיר הסבב כל העלמין, כמו שכתוב בתניא, נמצא למטה כמו למיילו. אז מצד עיר הסבב, הוא יכול להיות פה למטה, מצידו הוא נמצא פה ונמצא בגילוי. ואנחנו לא מרגישים אותו. למה? כי זה שהוא נמצא פה, זה בגלל שהאור הוא בלי גבול. יחסידס מסבירים, הבדל בין ממלא וסבב. ממלא, אם הוא נמצא במקום, מרגישים אותו. כי ממלא יהיה פנימי. אי פנימי חייב להיות בפנימיוס במקום. הוא חודר במקום. אז אם אתה מרגיש אותו, כי הוא נמצא. ואם לא, הוא לא נמצא. כי זה הגדר של ממלא. הוא יהיה מוגבל, הוא יהיה שבא באיסלאפשוס. אי הסבב הוא בלי גבול. ובגלל שהוא בלי גבול, הוא יכול להיות בכל מקום, ויכול להיות
במקום, בכל מקום בפרוטיוס, ואף על פי כן, המקבל לא מרגיש אותו, כי זה שהוא נמצא פה, זה לא מצד המקבל, מצד הבלי גבול שלו. המקבל אין לו את הכלים להרגיש אותו. כמו הרוצן, שהוא נמצא בכל מקום באיבורים, אבל לא דווקא שהאיבורים מרגישים אותו. כי הוא לא בא באיפן של עיר וכלי, הוא בא מצד הבלי גבול. על דרך זה מהרבה גם כן, הגילוי של הקורבונס, זה גילוי של הקסר, בלי גבול. ולכן גילוי הקורבונס זה גם עכשיו, אלא מה? מצד הירידה של הגולוס, לא נרגש העיר, אבל הוא נמצא. חידוש נפלא, זה הרבה מסביר. זה בא בהמשך למאמורים הקודמים, שיצאו באותה שנה, בטוב שממתס, אז היה המשך של כמה מאמורים, בכלל כל הקיץ היה גילויים נפלאים, בממתס, אז התגלו הרבה, אז זה סוגיה שלמה, זה בהמשך. וחוזקתו ואיסו לאיש, ואחרי זה יצאים המשפטי פודה, הכל זה מאמורים שמדובר על הסוגיה הזאת, כל העבורות שאנחנו דיברנו עכשיו. אבל זה עדיין לא תכליס השלימוס. חשבנו שזהו, כבר הגענו למקסימום של קיים מסיע הרבה השלומוסה. מגיע הרבה עכשיו החצי השני של המים, והרבה אומר, כל זה, זה עדיין לא תכליס השלימוס של הגילוי של קיים מסיע הרבה השלומוסה. יש דרגה רביעית, יש דרגה יותר גבוהה. יש, זה תירו מצווס. מה שדיברנו עד עכשיו, זה הגילוי של אירנסוף הבלי גבול הקסר, שנמסך על ידי הוויד הרגילה. עבד את תירו מצווס. יש אבל עבד עשה תשובה. עבד עשה תשובה פועל הרבה יותר, באין עריך, לגבי כלולוס העבד של תירו מצווס. עד כדי כך, כמו שהרב אומר במיימר, שהגילוי שנמשך על ידי התשובה לגבי הגילוי של תירו מצווס, זה עד כדי כך שהגילוי של תירו מצווס נחשב לסדר השתלשלות, נחשב להמשוכה של סדר השתלשלות, לגבי המשוכה שפועלים על ידי התשובה. למרות שהסברנו שתירו מצווה זה המשוך עשה כסר, זה המשוך עשה בלי גבול, זה השירוס, זה עדיין מדידה והגבולת. והביור זה הוגופה. הוגופה שאני אומר שהעיר נמצא ולא מקבלים אותו, לא מרגישים אותו, זה עצמו מראה שעדיין יש פה איזה מדידה והגבולת. זה שאתה אומר שלגבי רסי ובכל העלמין, הוא לא, הוא במקומות מסוים הוא בגילוי, לא בגילוי, זה מראה שיש לו שייכס למקבלים, ולכן, כן, יש עוד מקומות, שם הוא לא מי בגילוי. גם נגיע לזה, זה שאתה אומר שהעיר הבלי גבול של הקסר לא נרגש במקבלים, במלכות פה למטה, באיפון גולוי, זה בגלל שזה לא בלי גבול האמיתי. זה עדיין לא אמיתי, זה העניין של בלי גבול. ולכן בעצם זה גם כן בדקוס העניין של השתל שלו, זה עדיין. אמיתי זה העניין של קיים מסיע רבה שלמוס, זה ההסגלו של פנימיס הקסר, הסגלו סעצמוס, זה ההסגלו של אי חודוש, שזה ממשיכים על ידי עביד עשה תשובה. מה הסברה בזה? אז הרב מסביר כזה. זאת אומרת, מה ההבדל בין הבלי גבול, כפי שנמצא יותר מיץ, זה כבר של תשובה? אז המילה, במילה אחת, מה שהרב אומר, יש הבדל אם הבלי גבול נמשך בגלל שהאור הוא בלי גבול, או בגלל שהעולם הוא כלי אליו. זה שתי עניינים שונים לגמרי. עבד עשה צדיקים, תירו מצווה, זה בכלול נקרא עבד עשה צדיקים. עבד עשה צדיקים זה מלמיילו למטו. זה עיר יושו. Yeah, מצד המיילה של תירו מצווה, כשמגיע מהכסר, רוצה נהל יין. אז זה עניין, זה, בעצם זה הבלי גבול של הליכוז שמתגלה מצד עבד עשה צדיקים. זה נקרא עיר יושו, עיר שמגיע מצד למיילו. אז גם בגלל שהוא בלי גבול, אז הוא נמשך פה למטה, אבל למה הוא נמלמטה? בגלל שהאיר הוא בלי גבול. זה מצד הבלי גבול של האליין. אז יש הבדל בין האליין והתחתן. סוף כל סוף, התחתן הוא מבחינת מקבל. אז למרות שאמרנו קודם שמצד הבלי גבול הזה השירוס, אז הוא חודר בתחתן לגמרי, באופן שאין אחרי הגולות. אבל זה, בדקו זה לא ממש לגמרי ככה. כי גם הרי זה שהבלי גבול הגיע לכל מקום, הגיע מצד האור. זה לא מצד גדרי התחתן גופה. ולכן יכול להיות בזה גם כן הפסק בדקוס ודקוס על קופונים. זה עדיין לא תחת שלימוס הגילוי. מבינים את אבות. מה שאין כן עביד עשה תשובה, עביד עשה תשובה זה עביד עשה זיכוך, בלמטה למיילו, כל העניין של תשובה זה עביד עשה תחתנים, שהבן אדם יוצא מהמציאות שלו ומזדחך ומתעלה. כל עניין התשובה זה מלמטה למיילו, אז הוא כלי, אז זה כבר לא עבוד של מקבל.
אז ההסגלוס של הבלי גבול של הליכוז זה מצד שהמלכוס הוא כלי אליו. פחטן, חתוב בממורים של הרקע, מצד גדרי התחתנים, לא רק מצד העיר, מצד שהתחת נזדחך הוא נהיה כלי. ואז זה באופן שאי אפשר באופן אחר. אז הגיעו לשלמה שאין אחרי הגולוס. וזה נעשה דווקא לידי עבודת התשובה. ולכן הזוהר אומר שיש שתי פירושים, יש עוד פירוש, חוץ מהפירוש הקודם של מלך לסוד הנבד, שאמרנו שהפשט הוא שעל ידי תירו מצווס. נבד, הכוונה הווידה של תירו מצווס. שעל ידי זה ממשיכים את הכסר. יש פירוש נוסף בזוהר, שהוא אומר שסוד זה לא סוד של קדושה, זה סוד של קליפה. סוד זה איסוף, איש סוד. במיימר של אני לדי דחובו, הרב מביא מהצמח צדק. כי בסוד מצו, צו הכה נאירו. יש את הסוד של האום הזה. ששם הנשומר יורדת לעולם ומגיע איסו ויסודה ורוצה, רחמון הליצלן, לקחת את ה... היה ברמב״ם, כן, למדו היום. יוחס נער פסולה, שם מדובר על העניין, אין איזו מפתה. שזה הולך על היצר אור, הנפש הבאמיס, איסו ויסודה, שרוצה רחמון הליצלן לקחת את הנשומר לצד הקליפה. ואז יש את האבידה של תשובה, צועה כהנאירו. זה העניין של תשובה. הווידה סתשובה זה שהתחת מתעלה ואז ההסגלות של הכסר זה מצד העולם גם כן. לכן זה המיתיס העניין של קיים מסיירה בשלמוסה שאז הגילוי הוא בתכלס השלמוס. כל זה זה החצי הראשון של המיימר. וכאן הגיע החצי השני של המיימר שהרבי אומר פה חידוש נפלא ביותר. להובין בעמק יסר מה המעלה של עבידה סתשובה לגבי עבידה של תירו מצווס. אז הרב מוסיף פה ועוד חדש, שלחיירה, אם אני יודע נכון, זה כאילו, במיימורים, אני לא יודע אם לפני זה יש כזה סגנון כל כך חריף כמו שזה נמצא פה. כמובן שיש את זה לפני זה, אבל לא כל כך חזק כמו שאומר את זה פה. מה עבור? הרב אומר כזה דבר. אנחנו יודעים שכל הגילויים שיש, הכל זה, כמו שכתוב, במין נמלך בנשמסיהם של צדיקים. זאת אומרת שכל כבון הסבריה מלכתחילה התחיל מזה שהקדוש ברוך הוא חשב, אולו ברציני, נשמסיהם של צדיקים. הוא ראה את הצדיקים, הוא ראה את האבידוסום, הוא ראה נשמסיהם של צדיקים. וזה עורר, כך מסביר המאגיד ממזריץ', כן? שאולו, מה פירוש במי נמלך ושאין צדיקים? היה איזו אסיפה עם הצדיקים, היה זה, והיה כשבורך הוא התייעץ, שאל אותם, והוא החליט. הפשט במי נמלך מוסבר ברצידס שזה, כשבורך הוא ראה את הטיינוק שהוא מתענג מהאבידוסום של ישראל, תירו מיצוס, וזה עורר אצל הקודש בורך הוא את כל העניינים. ולכן כתוב ברצידס שכל הגילויים שיש, הכל מתחיל משם. אין שום גילוי בסדר שטר, אפילו מיילה בסדר שטר של לפני הצמצו, הכל זה בעצם מצד נשמסיהם של צדיקים. ולכן, זה לא חידוש אמיתי. הכל כבר נמצא בתוכנית. אפילו עבד עשה תשובה, זה גם כן היה בפלן, אבל בזה, זה הרב אומר, תשובה, יש תשובה שכתוב בתורה. זה גם היה בתוכנית. תשובה של יום כיפור. תשובה שכתוב בתורה. שהבן אדם הוא לא שלם, אז לפעמים נחשב, וקדוש ברוך הוא נותן לו מלכתחילה. גם זה היה בתוכנית. אבל יש נפילס ש... יורדו פלויים, זה מה שמענו קודם, איכו. איכו, איכו זה שהוא מתפלל, לא, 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 כזה תוכנית, זה לא היה בתוכנית. זאת אומרת שבכוון הסבריה, במימינים לך שבסיים של צדיקים, לא היה כלול כזה יריד גדולה, שזה היריד של תשע בעוד. ולכן איכו, לכן יורדו פלויים, לכן זה נקרא כאילו, לא, לא, זה לא היה בתוכנית בכלל. ואף על פי כן זה קרה. כאן זה היריד צריך עלי שהתגלה עיר חודש, שעל ידי הווידה הזאת, שזה לא היה אפילו בתוכנית של בריאה עשה אלו מלכתחילה, זה כאן מתגלה עיר חודש שלא היה כלול גם בעניין של במינים לך. שזה מצד שרש הנשומס בעצמוס, זה מה שהרב אומר פה במים, שרש הנשומס בעצמוס. במינים לך זה על גילויים.
קדוש ברוך הוא נמלך בשביל צדיקים, זה גילויים, תקי גילויים הכי נעילים, עד לגילויים חופץ חסר, גילויים הכי גבוהים, אבל זה הכל קשור עם גילויים. שירש הנשום זה בעצמו של מיילו מכל הגילויים. ועל ידי עבד עשה תשובה, יהודי מגלה את העיר חודש, כפי שזה בעצמו של מיילו גם מהכוונה של, ומילא זה עלייה כזאת, לא, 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 לא כלול בכל מה שדיברנו קודם, בעניין של מלך לסוד הנבל. וזה הפשט מה שכתוב, שלא עשית לו ויהיה פרץ, אלה תולס פרץ, פורץ תולך או פרץ, שפרץ פורץ את כל המדידת והגבולס. יש את העניין עכשיו עם צד כבון הסבריה, וגם צד כבון הסבריה יש את הגילויים של עביד עשה צדיקים, ועביד עשה בלת שהוא, הכל מצד כבון הסבריה. זה אילם על מילוי נברו, אלה תולס השמיים ואורץ. אבל תולס פרץ, פורץ תולך או פרץ, זה הפריצה של כל המדידס והגבולס, גם המדידס והגבולס של במינים לך. זה נעשה דווקא על ידי ביס התשובה. ועל פי זה מבואר המיילה של 15 באוב לגבי פסח ולגבי סוכס ולגבי ים כיפור. כאן זה היסוד של הביור של המיימר, החידוש של 15 באוב. וזה הביור. כל תזבוב זה שלימוס הרגיל, שלימוס של סדר השטל שלו. בפסח זה עבד עשה צדיקים. ואת עשה צדיקים. אז צדיקים ממשיכים תירו מצווס, גילי הכסר, מלך. אבל זה הבלי גבול כפי שזה צד האלים, צד האור. זה עדיין לא אמיתי שעניין. בסוקס, זה עניין יותר גבוה גם מפסח. סוקס מגיע אחרי אבד עשה תשובה. כמו שהרב אומר, ביום כיפור קשור עם תשובה. אבל זה תשובה שכתוב בחומש. זה תשובה שכתוב בתירה. זאת אומרת שזה תשובה שזה חלק, גם כן חלק מהפלן. זה גם חלק מכבון הסבריה. אז עדיין לא העיר חודר שנמשך בעלי בדמס. מה שאין כן בים הכיפורים, שבים הכיפורים, סליחה, תשבוב. תשבוב זה יורדו פלויים, איכו. זה פלא בכלל איך זה היה. באף על פי כן זה קרה, זה בשביל שיהיה עלייה כזאת, שזה המשוך עשה עצמו, זה חודר שלא יקלול אפילו במדרגה של במינים לך, וזה הפשט שהמדרש אומר, אולו אריה ומזל אריה והכי וסריאל, כדי שיובה אריה ומזל אריה ויבנה סריאל, שכל העניין של האריה, אריה זה גילוי הכסר, אבל הגילוי הכסר לפני חום בית המקדוש, זה גילוי הכסר שהוא עדיין, כמו שדיברנו קודם, זה עדיין למעלה למטה, עדיין לא באופן העצמי. מה שאין כן על מנס, שיובה אריה על ידי עבידוסם של ישראל, עבד עשה תשובה של תשעה באב, מתגלה בחמישה עשר באב, הגילוי של שמיים חדושים בארץ חדושו, באופן שהמלכוס נהיה כלי אל הגילוי באופן עצמי, באופן שאין אחרי הגולוס. ולכן חמישה עשר באב זה יום טוב יותר גדול גם מיום הכיפורים. ולכן זה הסיום של מסכת הטיימיס, כי זה מגלה את הפנימיות של כל עניין הטיימיס, כל זה שיש בעולם, הלומס וסטיירים וניסיינס וירידס, זה הכל כדי לגלות את העיר חודר שמתגלה הגילוי של עשית לובי, שיבונו בסמיד ובמהיר בימינו אמין. שלכן, על פי זה, מובן היום יום של היום. מה כתוב ביום יום? בשלוש שורות הרב כותב את כל המיימר. במי שלם, תקי היה קיינסי הרב השלומוס, אבל הרב אומר לשון, אבל לא יהיה בחינס מקבל. המלכוס בחינס מקבל. זאת אומרת, זה עדיין לא אמיתיס העניין. מה שאין כן לא עשית לו, אז יהיה איש ישראל לטרס ביילו, זה יהיה באופן שהמלכוס יהיה הגילוי בקביוס, ולכן יהיה ונוער הוא אילוף כל הגויים, כי הגילוי יהיה בתכלס, זה בעצם כל מה שהרב אומר פעם במיימר. ולכן הרב מסיים במיימר, שהווידה שלנו עכשיו, בעבינסיינו ובעבינסיינו, בסוזן הגולוס, זה לא להתפעל מכל הניסיינס, אפילו ניסיינס כאלה שאין בהם שום הסבר ושום חשבון, כי דווקא על ידי הבן אדם עומד חזק, אז זה יקרב יותר את הגאולה האמיתית והשלמה. הילכם מלחמת השם ינצח, אפילו מלחמת שאין להם שום מקום בשכל, ואף על פי כן ינצח, יבנה בשמיד ובמקוים בו, וקבץ נתחי ישראל, כל הניצי צדקדושם, ישראל כפשוטו, גאולה האמיתית והשלמה, על ידי משיח צדקנו.